ואני תמיד אומר, על אנשים אפשר לעבוד, כי לא הייתי יכול לקנות כובע, להלוות או ממישהו באקל, כאילו לא צריכים לזכות, למה להתאמץ ולזכות? הייתי קונה או מלווה ממישהו, הייתי בא לפה עם מגפיים מצוצחות והייתי אומר לכם אני מאלף סוסים. הייתי יכול למכור לכם אחלה סיפור. אבל ברגע שהייתי נכנס לפה, על סוס אי אפשר לעבוד. אוקיי? פשוט זה לא עובד. עכשיו, התחלתי להגיד את זה שם, שהעבודה עם סוס, להבדיל מחיות אחרות, שאנחנו עם, לדוגמה, סתם כלבים, כי דיברו פה על כלבים, אנחנו עומדים על הרצפה שלנו, היציבה, זה מה שאנחנו יודעים ומכירים הכי טוב. כשאנחנו עובדים עם סוס, והרבה פעמים אנחנו על הגב שלו, אנחנו בעצם, כאילו, לחסדיו שלו, כאילו, הוא יכול לקחת אותנו. כן? מה יש לנו לעשות? כאילו, שנמשוך כמה שאנחנו רוצים. אנחנו על הגב שלו, ועכשיו אנחנו צריכים לשלוט בו ולהיות האלפא, המנהיג שלו, שאנחנו על הגב שלו. עכשיו, הדבר העוד יותר יפה זה שהחיה הזאת, אמרנו, היא כמו זברה. כל הזמן תחזרו לזברה ותחזרו לארנבת, אוקיי? זה ארנבת ב-500 קילו. זה זברה מהספארי, אוקיי? וככה תתייחסו עליה. אוקיי? אני לא יודע איך קוראים לה, לא פגשתי אותה בחיים. גם לא מעניין אותי איך קוראים לה, כי סוס, להבדיל מכלב למשל, שקוראים לו בשם, אני יכול לקרוא, איך קוראים לה? רוקיטה, רוקיטה, רוקיטה. אין שום משמעות לזה שאני אקרא לה בקול. יש ממש כמה עברות, אינטונציות, שהסוס ילמד כהתניה. אוקיי? אם נחבר את זה להתניות, נחבר את זה ללחץ, אז הוא ילמד אותם. אבל אין משמעות אם אני עכשיו יבוא ויגיד לה באוזן, רוקיטה חמודה, ואני אגיד לה, רוקיטה! ראיתם, היא עמדה כאילו ולא התייחסה בכלל. אוקיי? עכשיו, בכל הסוסים מהם, כשהם עושים משהו וצועקים עליהם, זה מחובר בהתניה לזה שהצליחו עם שוט, אוקיי? או שזרקו אבן. אוקיי? ברגע שזה התניה, אז זה כן. אוקיי? כשאני עושה רופינג, שזה תופסים עגלים בלאסו, עומדים בשוט מוכנים, והסוס אמור לצאת מאפס למהירות הכי גבוהה שהוא יכול ככה, בכלום זמן, כי אחרת הוא לא ישיג את העגל. הנה, אני מתחיל לעניין אותה. וכשהשער רק עושה רעש, אז הסוס נדרך, אוקיי? כי הוא יודע שהרעש הזה, הצליל הזה, אם הוא לא בצליל הזה, תכף נפתח השער, יוצא בהכי מהירות, אז אני אדרבן אותו, הוא צריך להיות שם הכי מהר שאפשר. אז הם שומעים קולות, אז עובדים איתה עם קולות. אני אומר לסוס, וואו, הוא עוצר. אבל בגדול, אם אני עכשיו מדבר, אני אומרת, מה הדבר הזה באמצע הלילה רוצה ממני? אוקיי, אז עכשיו יש לנו את החיה הזאת כאן, ואני קודם כל צריך לגרום לה להבין שאני מחליט מה עושים. פה זה העולם שלנו, אני לא מאלף סוסים, אני לא שלומיק, אני מהעדר שלך. אני חדש בעדר, נעים מאוד. עכשיו אנחנו עדר, אבל אני מעלייך בעדר, אני מחליט מה עושים. אוקיי, אני לא אומר לה את זה במילים, בדיבור, כי זה טעות של הרבה אנשים. זה האנשה, אוקיי? בני אדם, אנחנו כאילו, מה שקוראים הומו ספיאנס ספיאנס, כן? בהגדרה הזו שלה. אנחנו חיים בערך 50,000 שנה, אוקיי? מקביל אלינו חיו עוד שני גזעים של בני אדם שנכחדו. והסיבה שנכחדו כי אנחנו היינו יותר חכמים. הם ידעו להשתמש בכלים, אבל גם קופים יודעים למשל להשתמש בכלים, לקחת מקל, להוציא טרמיטים מהקן. אוקיי? אבל אנחנו גם יודעים לתכנן, אנחנו יודעים ליצור אומנות, ואנחנו יכולים לקחת כמה חומרים ולעשות מזה משהו אחר. סתם, לעשות עוגה, אוקיי? שבעלי חיים אחרים לא יכולים לעשות. זה אומר שאנחנו קצת יותר אינטליגנטים מהם. מסכימים בינתיים? כן. כן? שאנחנו יותר אינטליגנטים? אני לא בטוח. אבל בגדול אנחנו אמורים יותר אינטליגנטים. וכשאני נוסע לחול, אז כדי לתקשר עם האנשים שאני נוסע למדינה שלהם, מה אני עושה? לומד שפה, נכון? אז למה שאני לא אלמד את השפה שלה? כי אני אמור להיות יותר אינטליגנט, נכון? אני צריך ללמוד את השפה שלה, לא היא שלי. אני לא יכול לצפות שתלמד לדבר עברית. ופה הטעות של אנשים. אנשים מדברים עם סוסים, ואני רואה מקומות עד היום שאומרים לסוס, כדי לעשות רוט, אומרים לו תרות, תרות, הסוס לא עושה כלום. כאן תר, והסוס לא עושה כלום. אבל תשימו לב מה אנשים עושים. כשהם אומרים כאן תר, הם טיפה מתכופפים. הסוס קורא את השפת גוף שלנו, והוא יכול לקרוא דקויות שאנחנו לא נרגיש בכלל. אני מכיר סוס שהבחור היה יושב על כיסא במגרש, זה היה מורה שלי, הוא נפטר לפני שנה,
הוא יושב על כיסא בראונד פן, אני הייתי מביא לו סוסים, הוא לא היה זז, הוא היה יושב עם העיתון בבוקר במגרש, קורא את העיתון עם קפה ליד, והוא היה מזיז את הסוס מכיוון לכיוון בראונד פן רק בזה שהוא היה עושה ככה עם הרגל. אוקיי? רוץ ימינה, רוץ שמאלה, רוץ ימינה, רוץ שמאלה. מי שלא שם לב לדקויות האלה, בני אדם שעוברים ואומרים, וואו, הוא קורא עיתון בכלל, איך הסוס יודע מה הוא עושה? אוקיי, הם קוראים את הדקויות בשפת גוף שלנו ברמות שאנחנו לא מאמינים בכלל. והם מאוד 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 רגישים. ראיתם פעם סוס שעומד אליו זבוב וכולו רוטט? ראיתם את זה? ככה זה כמה שהם רגישים, כאילו, הם יכולים להרגיש כאילו מיליגרמים עליהם. אוקיי, אז יש לנו סוס עם בעיות, זה לא אומר שצריך מתגים יותר גדולים אם הוא לא עוצר, וכל מיני ראשיות יותר גדולות ושרשרות, צריך פשוט להבין כאילו למה הוא מתנהג איך שהוא מתנהג. בואו, פעם הרבה, בואו נעזור את זה. שמתם לב איך היא פחדה מהאנשים כאן? עכשיו תראו שהיא תעבור אותם לידכם, היא עוד פעם תברח טיפה עם הכתף. שומעים את הנחירות האלה? שמעתם את הנחירות? כן. אוקיי, הנחירות זה סימן של פחד, זה קול של פחד. אוקיי, קצת מודאגת מהאנשים שבחוץ שם. רצים, תסתכלו על הסוסים האחרים, הם רצים? לא, זה לא חיה שאוהבת לרוץ כל היום. אוקיי? סוס זה חיה שאוהבת לעמוד, להוריד את הראש ולאכול. אני מחכה שהיא תחפש אותי, אני מסתכל עליה, אני קורא אותה, שהיא תגיד לי, תעצור אותי כבר בבקשה. היא הסתכלה עליי, באה קצת לאמצע, בכל זאת היא החליטה שאולי זה לא בטוח לבוא אליי. יכול להיות שזה מסוכן. למה זה מסוכן? כי היא חיה נטרפת, היא אוכלת עשבים, אני יכול להיות אריה, כי אולי בדרך אכלתי המבורגר ואני בטוח מריח כמו המבורגר. והיא מריחה את זה. אוקיי, ומי אוכל המבורגר? אריה אוכל המבורגר. אני צריך לשכנע אותה שאני החיה הטורפת שאוכלת בשר לא הולך לאכול אותה. אני נותן לה אפשרות לא להיות לידי. יכולה ללכת. כל הזמן, תסתכלו על האוזניים שלה. האוזניים קדימה, האוזניים אחד אחורה, אחד קדימה, עוד אחד אחורה, אחד קדימה.